מערכת המשפט, לא כבתי המשפט, אני שומע מערכת המשפט, משרד המשפטים וכל הפרקליטות לא קשובה לשיח הציבורי שיש פה במדינת ישראל על משבר האמון שקיים. במקום לא לספק לנו ולאזרחים עוד סיבה לא להאמין, עוד סיבה להרגיש שיש כאן להיטות, עוד סיבה להרגיש שיש פה רדיפה, הם היו צריכים לחשוב, דווקא הם היו צריכים לחשוב 10 פעמים, להגיד, בסדר, הוא משך את זה. יש היום הלילה פסגה חשובה. אנחנו בכנסת אימצנו נוהג שראש ממשלה נמצא בשליחות, ולא משנה מי ראש ממשלה, לא מגישים אי אמון, לא מצביעים על אי אמון בממשלה. נותנים קצת כבוד למי? למי שמייצג אותי.